אלו הם הסנאיזר מומנטום, אוזניות הטרולי ויירלס מבית סנאיזר. מי שכבר מכיר אותי ועוקב יודע שאני לא חסיד כל כך של הטרולי ויירלס, כי הן עדיין לא מושלמות. כל הקטגוריה הזאת, לא מצאתי זוג אחד שהוא מושלם. האם הסנאיזר סוף סוף ימצאו חן בעיניי? צריכו לחכות לסקירה. בואו נתחיל. אלו הם הסנאיזר, יודע מה, שנייה לפני שאני מתחיל, אני מזכיר לכם, תעקבו אחרינו ברשתות החברתיות, תעשו שם לייק או כל מה שצריך, ובנוסף, בערוץ היוטיוב שלנו, תעשו סאבסקרייב, הירשמו, ותלחצו על הפעמון, מי שממש רוצה להתפנק בשביל לקבל את כל ההתראות בזמן, יעזור לנו, יעזור לכם, קדימה, עזבו הכל, לכו, יודע מה, אל תעזבו, תשארו איתי רגע עד הסקירה, ואז לכו ותעשו סאבסקרייב, אנחנו ממש נודה לכם, אני חושב שעכשיו אני יכול להתחיל בסקירה. סנאיזר מומנטום, אוזניות הטרולי ויירלס של סנאיזר. אני אעבור תחילה על המאפיינים הפיזיים. יודעים מה, תעזבו אתכם מאפיינים פיזיים. יש לי בעיה עם אוזניות טרולי ויירלס, לא מצאתי אחת שונה על הכל. אז אם אחת מבחינת הנוחות הייתה טובה, אז מבחינת הסאונד היא לא הייתה טובה. ואם אחרת הייתה מבחינת הסאונד, אז מבחינת הנוחות לא היה משהו שמצליח להשלים את הכל. סנאיזר מתקרבת. במה היא מתקרבת? בואו נתחיל דבר ראשון, בדבר הכי חשוב, איכות סאונד. ללוגו הזה יש משמעות, לא יעזור. סנאיזר חברה טובה מאוד ויודעת לייצר מוצרי אודיו ברמה מאוד מאוד גבוהה. זה אומר שאיכות הסאונד, לטעמי, טובה. בסים, תודה לאל, יש בסים, מה שהרבה אוזניות טרולי ויירלס הם די פלט. כאן יש לנו אותם ברמה גבוהה. כאן לגבי הטרבילים והמידים. כל הרמות ברמה, רמה שאני אהבתי, אבל אני מזכיר עוד פעם במאמר בסוגריים, סאונד הוא משהו מאוד מאוד אישי, מה שאני אהבתי, הוא לא יאהב והפוך, אז קחו בחשבון, זאת עדפה שלי. אני אישית דוגמה מעיד, אני אוהב הרבה בסים גבוהים, ורוב הטרולי ויירלס לא נותנות, הסנאיזר, המומנטום, כן נתנה לי. אז מבחינת איכות הסאונד באמת, שפו לסנאיזר, אני אוהב את איכות הסאונד שלהם. אממה, הם באו ואמרו, אנחנו נייצר אוזניות ברמה גבוהה, בהתאם גם המחיר, ולקחו את האוזניות ויצרו אותן עם משטחי מגע. כי זה היוקרתי, מזכיר את B&O, וגם ב-B&O לא הסתדרתי, למה? כל הטיפול הוא במגע, תפיחה אחת, שתי תפיחות, שלוש תפיחות ותפיחה רצופה. אני לא אלאה אתכם כל אחת מה עושה, אני אעלה את זה למסך שתוכלו לראות. מי שרוצה שיעשה על זה כרגע פאוז ויוכל לקרוא את הכל, יש בזה המון המון דברים, כל אוזן משמשת למשהו אחר, זה עובד בסדר גמור. זאת אומרת, ברגע שלומדים תפל את זה, זה נחמד. אממה, אתם רוצים רגע להוציא, אתם רוצים רגע לתאם, תמיד נלחץ לכם, תמיד נוגע, זה כל כך רגיש, שמספיק שהייתם וזה נגע, ואותי זה הרבה פעמים מטריף, כי דיברתי בטלפון סתם דוגמה, ורציתי רגע להוציא, סגר לי את השיחה, כי זה נגע. אז אני יותר חסיד של הכפתורים פיזיים, אבל אין מה לעשות, רוצים יוקרה, רוצים למצב את עצמם גבוה, עשו משטחי מגע, אז אני לא הכי הסתדרתי איתם. עוד פרמטר שאוזניות טרולי ויירלס מאוד נמדדות פה, זה הנוחות. והאוזניות האלה, למרות שהן לא הכי נראות נוחות, כי אין להם סנפירים, אין להם צ'ופצ'יקים שתופסים, יש להם רק את המתאם גומי הקטן, הן יושבות טוב מאוד באוזן, זה, לא האמנתי את האמת, ציפיתי שזה ייפול, אבל זה לא נופל, יושבות מאוד נוח, ובאיזשהו שלב באמת אתם שוכחים שיש לכם אוזניות בתוך האוזניים, אז מבחינת הנוחות, אני חייב לציין שהסנאיזר מאוד נוחות. תוסיפו על זה את הנושא של ה-IPX4, מבחינת בידוד למים ואבק, אז הן עמידות לא לטבילה, אלא לגשם, לזרזופים, זאת אומרת, ניתן להרטיב אותם טיפה ולא יקרה להם כלום. עוד תחום שחשוב לבדוק אוזניות טרולי ויירלס זה נושא הסוללה. אז כאן הסוללה להצהרת החברה. 4 שעות שימוש יש לנו על האוזניות, ובנוסף הקייס נותן עוד 8 שעות, אז הם אוהבים לחבר את זה ולומר 12 שעות. בפועל זה לא 4 שעות, זה טיפה פחות, זה 3.5 למדידה שעשיתי פלוס מינוס ב-50% סאונד, לא בפול ווליום. פול ווליום הוריד עוד טיפה. אבל זה מה שנהוג היום, אף אחד לא פרצה את המחסום הזה, אז כך שזה די הסטנדרט אצל כולם, וזה נחמד,
בסדר גודל של 3.5 שעות שימוש, פלוס התנה מהקייס, זה מאוד נחמד. כמובן, בלי אפליקציה אפשר, ויש אפליקציה של סנאיזר להורדה. בדרך אפליקציה אתם יכולים לכוון את האקולייזר כמו שאתם מעדיפים, פחות, יותר, לעשות לו את המשחקים, רואים את זיהוי הסוללה, ובנוסף, וזה פיצ'ר מאוד נחמד שיש לחברה, יש אפשרות לעשות מצב שקוף, זאת אומרת שאתם פותחים את המצב דרך אפליקציה או דרך תפיחה באוזנייה, ואז האוזנייה משדרת לכם מה שאת הרעשי רקע שבחוץ, ואז שאתם עם האוזניות, זה לא אותם אתכם לסביבה, אלא אתם שומעים טיפה את הסביבה, זה פותח לכם את האוזנייה לסביבה, זה נחמד למי שרגע רוצה שפונים אליו, במקום להוציא אותה, תופחים, ואז זה פותח, או דרך האפליקציה. אפשרות מאוד נחמדה. אז אם אני אסכם, הסנאיזר מומנטום די טוענת לכתר מבחינת האוזניות טרולי ויירלס שהכי אהבתי, כי בוא נתחיל מזה, דבר ראשון, סאונד. אחר כך נוחות, אחר כך זמן סוללה, ודי הצליחה בהכל. קצת הצבן אותי נושא של המגע, אבל לומדים לחיות איתו, אז הסנאיזר מומנטום, אהבתי. אבל אני מזכיר שוב, אוזניות זה העדפה מאוד אישית. מה שאני אוהב מבחינת הצליל, זה לא מה שאתם תאהבו, אז אני ממליץ לכם לבדוק ולהתנסות, אבל את כל החבילה, כל החבילה של מומנטום של סנאיזר, היא נותנת תמורה. נכון, היא לא מהזולות בשוק, אבל מרגישים למה. אז זהו הסנאיזר מומנטום. אני את אירון פארמן מאתר ג'ירף. אני מזכיר לכם, תעקבו אחרינו ברשתות, תירשמו לערוץ היוטיוב שלנו. עכשיו זה הזמן. לכו, הנה סיימתי. עד לסקירה הבאה, תהנו.